היי, אני רוצה להראות היום תרגיל הכתפיים שפותח לנו את בית החזה, במיוחד מי שמרגיש שהכתפיים שלו שפופות. תרגיל מצוין, מתיחה חזקה, שווה. יוגה בחיי היום-יום, נעזר עם השי שלנו או עם שולחן גבוה. להחזיק מרפקים, להכניס את הגודלים פנימה, להניח את המרפקים על השיש או על השולחן ולרדת למטה. ראש נכנס פנימה, לנשום אל המתיחה, להסתכל שהאגן מעל העקבים, לראות שיש פיסוק ברוחב של האגן, לנשום אל הגוף, לנשום אל המתיחה, להרגיש את בית החזה נפתח, להרגיש איך השכמות נכנסות פנימה למקום שלהם, לנשום, למי שזה מספיק לכפוף ברכיים, לצעוד לפנים, היי, איזה כיף, לגלגל כתפיים, גם לאחור, גם לפנים, לנשום, מומלץ לעשות את זה שוב, לנשום כמה שנכון, לפתוח את בית החזה, ושוב כשמספיק לכפוף ברכיים, לעמוד, פשוט לנשום אל הגוף, להרגיש כמה אתם זקופים עכשיו, פתוחים, יום טוב.